איך יודעים שבא אביב, מסתכלים סביב סביב, ואם רואים שאין עוד בוץ בשבילים, ואם רואים שנעלמו המעילים, ואם פרג וגם חרצית לכבוד החג קשתו ארצי, אז יודעים שבא אביב, שבא אביב, אז יודעים שבא אביב, אז יודעים שבא אביב, שבא אביב, אז יודעים שבא אביב. איך יודעים שבא אביב, מסתכלים סביב סביב, ואם רואים המון ידיים חרוצות נושאות סלים כבדים עם יין ומצות, ואם שרים שמחה רבה אביב הגיע פסח בא, אז יודעים שבא אביב, שבא אביב, אז יודעים שבא אביב, אז יודעים שבא אביב, שבא אביב, אז יודעים שבא אביב. תפקחו את העיניים, תסתכלו סביב, פה ושם נגמר החורף ונכנס אביב, בשדה ליד הדרך יש כבר דגניות, אל תגידו לי שכל זה לא יכול להיות. אנשים טובים באמצע הדרך, אנשים טובים מאוד, אנשים טובים יודעים את הדרך ואיתם אפשר לצעוד. איש אחד קנה לי ספר בן 100 שנה, איש אחר בנה כינור שיש בו מנגינה, ואישה טובה אחרת לי נתנה את שמה, ומאז אני בדרך שר אביב כמו אנשים טובים באמצע הדרך, אנשים טובים מאוד, אנשים טובים יודעים את הדרך ואיתם אפשר לצעוד. איש אחד יבנה לי גשר כדי לחצות נהר, איש אחר יצמיח יער במורדות ההר, ואישה טובה אחרת אם יהיה קשה, רק תצביע אל האופק ותבטיח שאנשים טובים באמצע הדרך, אנשים טובים מאוד, אנשים טובים יודעים את הדרך ואיתם אפשר לצעוד. וממש כמו צמחי הבר הבודדים, הם עוצרים תמיד את החולות הנודדים, הרקיע מתבהר וכבר אפשר לראות אנשים על הדרך מחכים מאוד. אנשים טובים באמצע הדרך, אנשים טובים מאוד, אנשים